יישר כוח לכבוד הרב, שבוע טוב לכולם. ברוכים הנמצאים בבית השם. אנחנו ממשיכים את הסוגיה שבה עסקינן, דף למד, למד עמוד ב', למד א' עמוד א', למד א' עמוד א'. מה, בשתי מילים, מה הסוגיה שאנחנו כבר עוסקים בה כמה וכמה פעמים? הנושא של צירוף עדים. האם אנחנו מצרפים עדים שהם לא בדיוק אומרים אותו דבר? ויכול להיות כמה אופנים שהעדים לא אומרים אותו דבר. יכול להיות שעד אחד אומר 100, עד אחד אומר 200. עד אחד אומר זה היה מעות לבנות, עד אחר אומר זה היה מעות שחורות. וכולי וכולי. אז אנחנו בדף למד א' עמוד א', בואו נתחיל נערדאי, בראש העמוד, למד א' עמוד א' בראש העמוד. נערדאי אמרה, למד א' עמוד א', תודה רבה, בראש העמוד. נערדאי אמרה, אפילו אחד אומר מנה שחור ואחד אומר מנה לבן, מצטרפים. דיברנו, מה זה מנה לבן? מטבעות חדשים. מנה שחור זה כבר מטבעות ישנים. לא שזה באמת משנה אם המטבעות לבנים או שחורים, אבל אתה רואה שכל אחד מדבר על אירוע אחר. אחד אומר מנה שחור, אחד אומר מנה לבן. כמן כרבי יהושע בן כורחה. מה אמר רבי יהושע בן כורחה? שאם אחד אומר הלוואה ביום זה וזה, והשני אומר הלוואה ביום אחר, מצטרפים. למה? כי שני מעידים בסופו של דבר על אותה תוצאה. גם פה אומרים להם, רבותיי, נכון שזה אומר שחור וזה אומר לבן, אבל בתכלס, מה המסקנה של כל אחד? שהוא חייב לו מנה. עונה הגמרא, זה לא דומה, למה? אי מודי שמת לילה רבי יהושע בן כורחה, איך אדלו מקרה שעדדה? איך אדלו מקרה שעדדה, מי אמר? שימו לב, מה המקרה שדיבר עליו רבי יהושע בן כורחה? אחד אומר, הייתה הלוואה ביום ראשון, והשני אומר, וואי, גם אני ראיתי הלוואה, אבל ראיתי הלוואה ביום חמישי. האם יש סתירה חזיתית בין העדויות? מה אתם אומרים? יש סתירה חזיתית בין העדויות? האם הם מתווכחים אחד עם השני? האם יש סתירה חזיתית, אני שואל? אני שואל, אבל האם הם חייבים להתווכח ולהגיד לכל אחד השני, אתה שקרן? לא. למה? מה יכול להיות האמת? שהיו שתי הלוואות. מה הבעיה? הכל טוב. אתה ראית הלוואה ביום ראשון, אני ראיתי הלוואה ביום חמישי, אני בכלל לא רב איתך, לא מתווכח איתך על כלום. כל אחד דיבר על משהו אחר, אין איזה סתירה. לעומת זאת, כאשר אנחנו מדברים על הלוואה שקרתה באותו יום או באותה שעה, וזה אומר מנה שחור וזה אומר מנה לבן, פה זה כבר ויכוח. כי יש פה אותו אירוע שכל אחד מספר משהו אחר. זה לא שני אירועים, זה אותו אירוע. לכן אומרת הגמרא, כן, אחד מהם או ששיקר, או שהוא לא שם לב, או שהוא שכח. ומאלה זה לא ראיה. זה שרבי יהושע בן כורחה אומר ששתי הלוואות מצטרפים, זה בגלל שאין ביניהם ויכוח. לעומת זאת, כשאחד אומר מנה שחור, אחד אומר מנה לבן, זה כן ויכוח. אלא אמר כי הייתה דתניא, אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על שתי קטעי עדים, שאחד אומר 200 ואחד אומר מנה, שיש בכלל 200 מנה. כלומר, שני עדים, שתי קטות של עדים, שימו לב. מה ההבדל בין שני עדים לשתי קטות? שתי קטות, הכוונה שניים ושניים. נכנסת קט אחת לבית הדין, אומרים להם, כן, מה את רוצה לספר לנו? שראובן חייב לשמעון מנה, 100. בסדר? ראינו, הכל טוב. אחרי שעה נכנסת קט אחרת, כן, מה אתם באים להגיד? 200. הוא חייב 200. האם יש פה בעיה לקבל אותם? לא. לא? אין שום בעיה. למה? למה אין שום בעיה? על מנה ודאי, על מנה אין שום ויכוח, כן? אחד אומר 200, אחד אומר מנה. אפילו שמדובר על אותו אירוע. רגע, אני צריך לתקן את זה. שניהם מדברים על אותו מאורע. יש פה נידון מה קרה ביום ראשון בשעה 5 אחרי הצהריים. קט אחת אומרת, ביום ראשון בשעה 5 אחרי הצהריים הייתה הלוואה של 100 שקל. קט השנייה אומרת, ביום ראשון ב-5 אחרי הצהריים הייתה הלוואה של 200 שקל. האם אני אומר, טוב, כל אחד מתפוצץ על השני? לא.
אלא ששניהם יודעים שהמאה כן היה. על המאה, על המאה השניים יש ויכוח, אבל על המאה הראשונים אין ויכוח. על זה כולם יודעים. אז פה אין שום בעיה לקבל אותם. איפה כן יש ויכוח בין בית שמא לבית הלל? כאשר קט אחת מורכבת משני עדים שביניהם אין תמימות דעים. לא ששתיים מול שתיים, אלא בתוך השתיים יש הבדל. שמה? אחד אומר שבית שמא אומרים נחלקה עדותם, או בית הלל אומרים יש בכלל 200 מנה. פה זה כבר יותר קשה לקבל אותם, נכון? זה שאני שואל את שני העדים. מה אתם ראיתם? היינו הלוואה. כמה אתה ראית? 100. כמה אתה ראית? 200. פה זה כבר בעיה, כי אין פה בכלל התחלה. 2 מול 2. יש לך בסיס, כן? אבל כשיש לך... פה בקיצור, פה אחד מהם שקרן. תגידו לי, כששתיים מכחישים את השתיים. מישהו פה שקרן? לא. כן? שתיים אומרים 100, שתיים אומרים 200. מישהו פה שקרן? יכול להיות שלא. יכול להיות שהוא לא ראה שהוא... נגיד... זה נקרא שקרן, אני לא יודע, אתה מלמד זכות. הוא שיקר, הוא אמר דבר שלא היה. מה זה שקר? הוא אמר דבר שלא היה. בסדר, אז או שזה שאמר 100 הוא שקרן, או שזה שאמר 200 הוא שקרן. בין כך ובין כך, 100 ודאי יש, כי אחד מהצדדים ודאי צודק. או הוא צודק או הוא צודק, מה זה משנה? אבל אם יש לך שני עדים, שאחד אומר 100 ואחד אומר 200, פה אני לא יכול להגיד, טוב, בוא לפחות תסכים על המאה. ושאם אחד שקרן, אז כמה עדים נשאר לך? אחד, נכון? יש לך שני עדים שאחד מהם שקרן, אז אתה לא יכול להתחיל לבנות פה עדות? מה קורה בחביות? שימו לב. אחד אומר חבית של יין ואחד אומר חבית של שמן. מה זאת אומרת? יש פה שאלה, מה פלוני הפקיד אצל חברו? חבית של יין או חבית של שמן? אז היה כזה סיפור. אחד אומר חבית של יין, אחד אומר חבית של שמן. אבל עובדה, ואת תלכמד הרבי עמי, חי ורבי עמי, לשילום לחבית הדחמרה, מיגו חבית הדמשכה. כלומר, מה יותר יקר, תגידו לי? יין או שמן? ודאי שמן. שמן? עד שמן. כן, גם היום. יין רגיל, ודאי שהוא יותר זול משמן. לא. יין רגיל? היום יין... לא יין מיוחד. אפילו מצענבים עולה... שמן טוב עולה לך 30 ומשהו שקל לבקבוק. שמן זית טוב. נכון? אוקיי, בסדר. לפחות. יין, טוב, בסדר. לא נתווכח מה יש היום. נכון, תלוי איזה יין, תלוי איזה שמן. יש הרבה אפשרויות בשני הצדדים. אבל בזמן הגמרא, לפחות בחלק מהארץ, בגליל אולי זה לא היה ככה, אבל באופן נורמלי, בבבל ודאי, שהשמן היה יותר יקר מהיין. עכשיו, עד אחד אומר, הוא הפקיד אצלו חבית של שמן. עד אחד אומר, הוא הפקיד לו חבית של יין. כמה זה שווה חבית של שמן? נגיד 1,000 שקל. כמה חבית של יין? 500 שקל. אז אומרים לעדים, טוב, אז אתם מסכימים על 500, נכון? אז 500 תשלם לו, כי 500 אתה ודאי חייב לו. זה לא כמו הכסף. אמרתי, מה, זה לא מובן. למה זה לא מובן? כי עוד פעם, אחד מהם מה? אחד שקרן. אחד שקרן, מה קורה פה? אמרתי, מה, לא צריך על ידמי... כלומר, אני אגיד לכם יותר מזה, זה לא רק שאחד שקרן. הם מכחישים אחד את השני. לעומת זאת, כשיש אחד אומר 100, אחד אומר 200, יש 100. על המאה אין ויכוח, הוויכוח הוא על המאה הנוספים. אבל פה... הוא אין בכלל. פה הוא אומר, הרי בוא נחשוב, הוא אומר, הוא נתן לו לשמור חבית, הוא אומר, הוא נתן לו לשמור חמור. מה הקשר? איפה פה הצירוף ביניהם? כל אחד אומר סיפור אחר. הוא אומר, הגמרא לדמי, מדובר פה לדמי. לא מדובר על חבית, מדובר על דמי חבית. על שווי של חבית. הוא אומר, הוא שם אצלי 1,000 שקל, והוא אומר, הוא שם אצלו 500 שקל. אז זה ממש, ממש דומה ל-100 ו-200. יפה מאוד. אחד אומר, בדיוטה העליונה. ואחד אומר, בדיוטה התחתונה. כלומר, עדים באים ואומרים, ראינו הלוואה. אנחנו ראינו הלוואה, ראובן נלווה לשמעון. שואלים אותם, איפה זה היה? אז אלה אומרים, זה היה בדיוטה העליונה, במרפסת למעלה, אלה אומרים, זה היה למטה. האם אפשר לחבר אותם? אחד ואחד. אמר רבי חנין, המעשה בא לפני רבי וצירף עדותה כמו רבי ישוע בן כורחה. שמה רבי ישוע בן כורחה אמר, אם אחד אומר ביום ראשון ואחד אומר ביום חמישי, מצרפים אותם. אז אין הבדל אם אחד אומר ביום ראשון ואחד אומר ביום חמישי, או שאחד אומר למעלה, אחד אומר למטה. זה לא משנה. כל אחד מספר על סיפור אחר, בסדר. אבל השורה התחתונה של שניהם היא, שהוא חייב לו 100 שקל, אז אני מצרף אותה לפי מה. למדנו במשנה, שכאשר דיין יושב בבית הדין, ויש לו דעת מיעוט.
האם למעשה פוסקים על פי דעת מיעוט? לא. לא. פוסקים על פי רוב. אחרי רבים להטות. ואמרנו יתרה מזו. כשישאלו אותו מה אתה פוסק להלכה, לא, כשישאלו אותו מה אתה פוסק, הוא חייב להגיד, אחרי שיש רוב, אחרי שיש רוב נגדי, אני מיישר קו. אני פוסק עכשיו כמו הרוב. יפה. אבל מה קורה אם בצאתה מבית הדין, נהיה שם התפרעויות. זה שיצא חייב, מתחיל להשתולל. אמר, תחכה, חכה. חכו, חכו מה שאני אעשה לכם. אתם מכרתם את נשמתכם. שיקרתם עליי וכו' וכו'. אז הדיין הזה מנסה לפחות להרגיע אותו. אומר לו, תשמע, דווקא אני הייתי בצד שלך. אתה רוצה לפנצ'ר את הגלגלים? לא לפנצ'ר לאוטו שלי את הגלגלים. זה תעשה לדיינים האחרים. לא לי. אני לא בא לתת רעיונות. אבל היו דברים מעולם. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. הייתה שופטת אצלנו על יד הבית, שלנו שמו לה שומר, בגלל שהיו מעיינים עליה. כן, זה לא פשוט. באמת, התורה אומרת, לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא, זה לא פשוט. אתה יכול לפעמים לעמוד מול כוחות מאוד חזקים, ולהיות דיין, ללכת עד הסוף, זה ניסיון לא קל. כן. גם שוחד זה לא קל, זה לא פשוט, לא לקבל שוחד, כן? כי הרבה פעמים יש כל מיני הוראת היתר. לא, אני לא מקבל, זה לא שוחד, זה דמי תרחה, דמי תרחה וכל דברים כאלה, בסדר. בכל אופן, נחזור לענייננו. אז אומרת המשנה, שכשהדיין יוצא מבית הדין, אסור לו לומר, אני חייבתי, אני דווקא זיכיתי אותך ואחרים חייבו אותך. למה? למה אסור להגיד את זה? למה? מה יש? על מי זה? על מי זה לשון הרע? על מי? מה? על מי זה? על דיינים משניים. על הדין משניים. עכשיו שימו לב, נראה לי שאם באמת, דוגמה, אם הוא יודע, הוא יודע ששני החבר'ה האחרים, שני הדיינים האחרים, חייבו אותו. והוא שואל, רגע, גם אתה חייבת אותי? יכול להיות שבכזה מקרה, אין בעיה לומר, אני זיכיתי. בסדר. הרי אני לא אומר שהם לא זיכו אותך, כי עליהם אתה כבר יודע. אני את נפשי הצלתי. לא יודע, יכול להיות ש... פה מדובר אבל, שהדיין מוציא, הוא בעצם מגלה את מה שקרה בפנים. הוא אומר, אני הייתי בצד המזכה, והם היו בצד המחייב. זה בעיה. איזה איסור זה? מה אמרתם? איזה איסור זה? מה זה בלשון הרע לרכילות? רכילות זה אומר מה הוא עשה לך או מה הוא אמר לך. מה זה לשון הרע? זה הוא אומר מה... סתם, לשון הרע אני אומר, פלוני אלמוני הוא אדם רע, פלוני אלמוני טיפש, הרב הזה לא יודע מה שהוא מדבר, זה נקרא לשון הרע. רכילות זה כבר לסכסך, רכילות זה לסכסך. הוא אמר לך ככה. אל תשאל. האמת היא יותר מצוי יכול להיות רכילות מאשר לשון הרע. כי רכילות, או בוא נגיד, הלשון הרע יותר עסיסי והיותר הרסני, זה רכילות. כשאתה בא בעצם לסכסך בין אנשים, מצוי מאוד בתוך חברה, אל תשאל, הוא מדבר עליך מאחורי הגב, הוא עושה את עצמו חבר שלך, הוא באמת נגדך וכו' וכו', זה נקרא רכילות. וזה מה שעושה הדיין היקר שלנו. הדיין היקר שלנו, מה הוא עושה? הוא בא ואומר לבעל דין, הם נגדך, מה הוא בעצם מסכסך? בין אותו בעל דין לבין הדיינים האחרים. בוא נקרא בפנים. תנו רבנן, למד א' עמוד א' לפני המשנה. מניין לכשיצא, לא יאמר הריני מזכה וחבריי מחייבים, אבל מה אעשה שחבריי רבו עליי? אסור להגיד את זה. תמוד לומר, לא תלך רכיל בעמך, ואומר, הולך רכיל מגלה סוד. שישאר עמום, עדיף שישאר שלא יודעים מי היה נגד מי, לא יודעים. לא יודעים. ואז כל אחד יכול להתחבא מאחורי הספק. מספר את הגמרא, סיפור מאוד מעניין, על אותו תלמיד, ההוא תלמידה, אומרת הגמרא, שמה היה עם התלמיד הזה? ההוא תלמידה דנפיקה ליקלה, דגלה מילתה דאיתמר במדרשה, בתר 20 ותרטין שנין. יש פה איזה סיפור... סיפור מסתורי, היה איזה משהו שנאמר בבית המדרש, וכולם עשו, לא יצא מפה. לא יצא מפה. והוא, תראו מה זה, 22 שנה. היום אנשים 22 דקות לא יכול להחזיק. הוא כבר מעלה את זה לכל המקומות, מעלה את זה לכל המקומות. יאללה, מה? מה, רגע, שנייה, מי אמר? ממש, מה שהיום קורה בכל, חס וחלילה, כשיש פיגוע, משהו כזה, ישר צועקים. שאנשים מעלים דברים, ומעבירים את זה לרשות הרבים, דברים שאסור לפרסם. אנשים יש להם יצר להוציא סודות. להיות הראשון שפרסם.
וואו, איזה גאונות. הראשון שפרסם, פרסום ראשון, וזה אז אתה יצאת מדהים. אז תראו מה זה. אותו תלמיד 22 שנה הצליח לשתוק. אחרי 22 שנה הוא אמר, נו, חוק ההתיישנות, בטח כבר לא כזה אכפת, וגילה את מה שנאמר לפני 22 שנה בבית המדרש, שאף אחד לא ידע מזה. אז מה? אפקי רבי עמי במדרש, אז זרק אותו מהישיבה. אמר לו, אתה לא ממשיך פה. למה? אמר, דין גלי הרזיה. אתה אדם שמגלה רז. טוב, עכשיו, הסיפור פה קצת סתום. מה היה? מה כזה? אומר רשי, אז רשי אומר ככה, דבר לשון הרע היה. כלומר, היה משהו בבית המדרש. מה היה? אנחנו לא רוצים להיות מגלי סוד. אז אנחנו לא אומרים מה היה, ואני גם לא יודע מה היה, וגם רשי לא יודע מה היה, אבל זה אנחנו כן יודעים להגיד, שזה היה משהו לא נעים שקרה בבית המדרש, שאמרו, היה פה איזה משהו לא נעים עם התלמידים, שלא יצא החוצה. שלא יצא החוצה, שזה יבאש מישהו, זה יהיה לשון הרע על מישהו. ואותו תלמיד 22 שנה החזיק מעמד, ואז הוא גילה אותו, וזרקו אותו מבית המדרש. לא יאומן כי יסופר. לכאורה, מה הקשר? מה הקשר? מה? רגע, אם הייתי תופס, יש לי שאלה. אם הוא היה תופס את אותו תלמיד, עושה איזה עבירה, לא יודע מה. טלטל מוקצה, מדבר לשון הרע. לפגוע במישהו זה לא כמו המוקצה. הוא זורק אותו מבית המדרש, אף כי רבה מבית המדרש. רואים שהנושא הזה, הנושא הזה של היכולת לשמור סוד, זה דבר בסיסי, שאם אין לבן אדם את האפשרות הזאת, הוא לא יכול ללמוד תורה, הוא לא יכול. טוב, אז אני לא יודע, יכול להיות, אני אומר בתור השערה, ששם זה היה בית מדרש שלמדו קבלה. עכשיו, מה זה קבלה? זה סוד. מי שלא יודע לשמור סוד, אז הוא גם לא יכול, אי אפשר להעביר לו סודות התורה. כי סודות התורה זה משהו שלא מפרסמים אותם בחוצות. צריך להיות, אין מגלים אלא לתלמיד, מבין מדעתו, זה לא דבר שמגלים אותו בחוצות, כן? מוצאים שיעורי סוד ככה, כל אחד יכול לראות, זה לא עובד ככה. זה צריך להיות משהו שעובר בשקט, אז אולי זה הפשט פה. בכל אופן, זה העניין של לא לגלות, לא להיות רכיל, לא להיות הולך רכיל, מגלה סוד. כן, כך כתוב הפסוק, הולך רכיל, מגלה סוד. יש דברים שצריכים להישאר בהסתרה. לא צריכים כל דבר, אין מצווה שכל דבר ידעו מזה. היום כאילו יש איזושהי גישה שאומרת, זכות הציבור לדעת. כן? שואלים איזה עיתונאי, למה אתה מפרסם את הדבר הזה? אמר, מה אתה רוצה? אני עושה שליחות. זכות הציבור לדעת. אז אני אומר, יש דברים שכן. יש דברים שטוב שפרסמו וטוב שדיברו, כי זה גרם להרבה דברים, להרבה עוולות להפסיק. אני לא אומר שלא. יש משהו בתקשורת שלפעמים באמת זה כלב השמירה, שאומר, תיזהר, אנחנו נפרסם עליך, אנשים יודעים שאם הם יעשו עוולות ברמה מסוימת, יעשו עליהם תחקירים, יעשו זה. אני אומר, זה צד אחד. מצד שני, לפעמים יש תחקירים וכאלה דברים שלא צריך לפרסם אותם. גם שקרים, זה ודאי. שוחטים אנשים והורגים אותם, ואחרי זה מתנצלים בעמוד האחרון. כעבור חודש יש מודעת התנצלות, כן, בעמוד האחרון שם, בין הדרושים. בתוך הדרושים יש מודעת התנצלות. כן, אז זה, איך אומרים? לקלל ולהוציא שם רע, ידעת בעמוד הראשון. כן? אין חזקת חפות, אין שום דבר. בסוף יש איזה, פתאום נזכרו, כן. אבל הדבר הזה, לפעמים יש דברים שלא צריך לדבר על כל דבר, לא צריך, יש דברים שתן להם, התקדם, לא לעשות עסק מכל דבר. זה נקודה חשובה שצריך לדעת. אבל מה שכן, כמו שרואים פה, לא להגיד, כן, הרב הזה אמר ככה, אני אמרתי ככה. כן. מזכיר לי סיפור שהיה בירושלים לפני הרבה שנים, היה אחד מחכמי ירושלים, קראו לו הרב מטפליק. הרב מטפליק היה מרבני אוקראינה, היה בעיר קטנה שקראו טפליק, הוא היה גאון עולם. היה ממש גאון עצום, הוא ידע בעל פה, כמעט הכל ידע בעל פה, מילה מילה. היה בקי עצום, גאון עצום. כמו התנאים. לא כמו התנאים, אבל הוא ידע, היה לו בקיאות עצומה. ו שם באוקראינה, בזמן המהפכה הבולשוויקית, ב-1917 בערך, היו הרבה פרעות. כי תמיד שיש חוסר יציבות, אז מי שמשלם את המחיר זה היהודים. והיו גדודים, פטלורה וכל מיני כאלה רשעים שהלכו וממש פשוט רצחו יהודים. האשימו אותם, כן? יש משהו שהיו היו הרבה יותר קומוניסטים יהודים, כן? היהודים הם, מי שהקים את הקומוניזם זה היהודים, כן? כן, ודאי, טרוצקי וכל זה. כן,
כי אתה יודע למה? היהודים רוצים לתקן עולם. הרבה מהמהפכות שהיו בעולם זה היהודים עשו. היהודי לא יכול להישאר כאילו סתם להיות בשקט. אז היה איזושהי תנועה, דמיון, אשליות, שעכשיו הולכים לתקן את העולם. הם באמת האמינו בזה. באמת האמינו שהקומוניזם באמת יביא שלום ויביא סגסוג. שוויון, כן. אז למעשה היה בעיר שלו פרעות, והוא ברח משם, והוא עלה לירושלים, בתף רש פי בית, כן? לפני כמה שנים זה, תף רש פי בית? 101 שנים. וכן, 101, פגים, פי בית. והוא היה אחד מחכמי ירושלים, היה מורה צדק בשכונת בית ישראל. הוא היה מורה הוריה בשכונת בית ישראל, היה גר ליד השטיבלך שמה, באותו בניין של השטיבלך בית ישראל, מי שמכיר. הוא היה גר שמה, קראו לו הרב פולנסקי, יש שם רחוב פולנסקי. אז השם הזה נקרא על שמו, הוא היה הרב של בית ישראל, היה אני מרוד, היה גר במרתף מתחת לאדמה, כשהיה יורד גשם, הכל היה מתמלא במים, היה גר בעניות וכל החיים שלו רק דאג לעניים אחרים, כל הזמן היה אוסף כסף לעניים. וכשהוא הגיע לירושלים, אז הוא הסתובב, הוא לא היה לו פת לחם, אף אחד לא הכיר אותו. אז הוא הסתובב בין הרבנים, ואמר, שלום, אני רוצה להגיד לך דבר תורה, ככה כדי ש... שישימו לב שצריך לעזור לו, שהוא עדיין מתחכם. ולא כל כך הבינו מה הוא רוצה. הוא אומר, חשבו שאני באתי להגיד לו קושיה ברמבה. הוא אומר, הרב הזה לא הבין שאני פשוט רוצה שיעזור לי, לא רוצה עכשיו לקבל תשובה ברמב״ם. אני אמרתי לזה, אבל כדי ש... אז הוא הגיע לרב זוננפלד, רב חיים זוננפלד, יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים דאז, והוא אומר, אמרתי לו את החידושי תורה, הוא לא הגיב על החידושי תורה. הוא התחיל לדבר איתי, מה נשמע, מה קורה? הוא התחיל, אז אמרתי לו, המצב שלי נורא ביום, אין לי אוכל. בירושלים דאז, כן, למי כן היה אוכל בקושי? אנחנו מדברים עכשיו בין שתי המלחמות, היה מצב קשה מאוד פה בירושלים. ואז הוא התחיל הרב זוננפלד לספר לו איזה קשיים הוא עבר כשהוא עלה לארץ. הוא גם עלה לארץ מהונגריה. הוא אומר, אתה יודע, בהתחלה הייתי ישן תחת כיפת השמיים. לא היה לי איפה לגור. פשוט ישן ברחוב ממש. הוא אומר, ארץ ישראל נקנית בייסורים. ככה זה. אתה תראה, נכון, יש לך קשיים עכשיו, לאט לאט אתה תסתדר פה. כמו שאני הסתדרתי. ניחם אותו ודיבר על ליבו וגם עזר לו. הוא אומר, יצאתי משם בן אדם חדש. עמדנו שכשמישהו מספר לך, תקשיב מה עומד מתחת לסיפור. הרב זוננפלד, הוא היה אדם פיקח, הוא הבין שמישהו בא להגיד לו עכשיו חידושי תורה, לא מפריע לו עכשיו הקושייה ברמב״ם, זה לא העניין, העניין הוא רוצה שתתייחס אליו, רוצה שתשמע אותו. אז הוא היה מורה הוראה, הוא סידר לו להיות מורה הוראה, הוא קיבל איזה משכורת קטנה, ו... בדיוק, אותו סיפור על הרב סלנט, רב שמואל סלנט, זה בדיוק אותו סיפור. הוא בא לרב לשאול אותו, האם אפשר לצאת בארבע כוסות בחלב. אז הוא אמר לרבנית, תביא לו עכשיו סכום יפה כדי שיוכל... אמר לו רבנית, הוא בא לשאול שאלה בהלכה, מה אתה רוצה? הוא אמר, תביני, אם הוא שואל, אם הוא רוצה ארבע כוסות מחלב, אז אין לו בשר, ואם אין לו בשר, אז גם אין לו יין, ואם אין לו יין, אין לו בגדים, אם אין לו... בקיצור, הבן אדם אין לו כלום. אז תסדרי אותו, תבין מה יש מתחת, כן? תמיד צריך לדעת, גם כשלפעמים ילד מתנהג בצורה מסוימת, אז אנחנו... ילד מתחיל להתפרע. מה אתה מתפרע? כנראה למה פתאום הוא התחיל להתפרע? אם זה יד מופרע, בסדר, אבל פתאום התחיל לתקופה. אולי יש משהו שהוא מבקש עזרה בדרך הזאת? תבין מה יש מתחת, כן? אז זה נקודה חשובה. יש לו גם סיפור עם הרב עובדיה. סיפור מאוד יפה, הרב עובדיה סיפר את זה. הרב עובדיה כותב על הרב פולנסקי הזה, הרב מטפליק, הוא כותב אלוף נאוריי, ככה הוא כותב ביבי עומר, אלוף נאוריי, הוא היה מקורב אליו. וכשהוא היה בחור, הרב עובדיה מאוד אהב לכתוב. כתב. יום אחד הוא החליט שהוא מוציא קונטרס. קרא לו יביע עומר, זה קונטרס המסכת יבמות. קונטרס המסכת יבמות בתור בחור. התפיס אותו במאה עותקים, הערות על מסכת חידושים ומסכת אוריות. מה אמרתי? יבמות? אוריות. על מסכת אוריות. עכשיו, את חברים שלו לא פרגנו לו. מה הוא מוציא קונטרסים? התחילו להקנית אותו. המחבר, הרב המחבר. בפורת יוסף. ופעם אחת באמצע השיעור, נשאלה שאלה מאוד חמורה, והתלמידים נסו ונתנו, לא הצליחו להגיע לתשובה, ואז קם אחד ואמר, הנה, יש לנו בו מישהו שבוודאי יש לו תשובה, הוא מחבר ספרים דגול, והוא ודאי ידע לנו לנו תשובה. הנה, הרב המחבר, בכבוד. קיצור, הוא התבייש, כולם צחקו, התבייש. הוא קם ויצא ואמר, זהו, אני עוזב את הישיבה. אני לא יכול להמשיך פה.
כאילו הוא עשה את זה בציניות. ודאי בציניות. התלמיד הזה צחק עליו. צחק עליו, הנה גדול הדור הבא, הנה בוא נשמע מה יש לו לענות על השאלה, והוא נגיד לא ידע תשובה, אז כולם צחקו ולגלגו עליו. כן, תחשבו, באמת, כאילו, פתאום אחד מתחיל לחבר, להוציא איזה קונטרסים, האחרים מקנים בו ולא מפרגנים לו, ככה זה בדרך כלל. לא כולם, אבל יש תמיד את הנשמות הטובות האלה. אז הוא יצא והסתובב ככה ברחובות, הוא החליט, זהו, אני עוזב את הישיבה, לא יכול להמשיך פה. ואז פגש אותו הרב פולנסקי, הרב של בית ישראל, אמר לו, תגיד לי, מה קרה? אתה לא נראה טוב. ואז הוא התחיל, הוא בכה, הוא התחיל לספר לו מה שבחורים פגעו בו. אמר לו, תשמע, אני מכיר אותך. יש לך כישרונות ברוכים, יש לך שקידה, אתה תצא אדם גדול. כל אלה הם מקנים בך. הם פשוט מקנים בך. אל תיקח את זה, הם פשוט מקנים בך. תתייחס. בסדר, מקנים בך, אתה תמשיך הלאה, ושהם ימשיכו לקנות. אמר, הדברים שלו היו כמו טל של תחייה, חזרתי לישיבה. בזכות זה חזרתי לישיבה. כותב, אלוף נאוריי, אלוף נאוריי. ובזכותו חזרתי לישיבה. מה באתי לספר לכם את הסיפור על הרב פולנסקי, שזה קשור לפה? היה אברך בירושלים, שהייתה לו שאלה בעוף. ופעם, שאלה בעוף, זה... כן. זה פשוט שאלה, אם יש אוכל, אם יש אוכל או שאין לו אוכל. זה היה דפיקות לב. אז הוא הלך לרב הקף החיים. הרב הקף החיים שאל אותו שאלה. מה אתה אומר על העוף? הרב הסתכל, צר לי מאוד, לא נעים לי, סתם, לא נעים לי, אני אומר שאתה לך, טרף. טוב, האברך הזה, לא יכל לקבל את רוע הגזרה, לא ישלים עם זה, מה, עכשיו עוף שלם לפח? עד שהשגנו אותו, עד שקנינו אותו. אמר, אני אלך פה למישהו שגר ליד, הרב פולנסקי. הרב פולנסקי היה ידוע בכוחד היתר, היה לו יותר כוחד היתר. טוב, הוא אמר, הלך לרב השני, הרב פולנסקי. עכשיו, מותר לעשות כזה דבר? לא בסדר. הוא לא אמר לו, שאלתי רב אחר. לא אמר לו. הוא בא, הרב יש לו פה שאלה בעוף, טוב, הוא הסתכל. בסדר. קשר. אין בעיה. טוב, הוא בכלל עכשיו הרגיש, למי אני מקשיב פה? אמר הרב, הרב ראה שהוא מאסס, וכך הייתה דרכו של הרב פולנסקי, תשמעו איזה הנהגה יפה. אם הוא היה פוסק למישהו ליתר, והוא היה רואה, שהבן אדם הזה ככה לא שלם עם זה, אומר, תביא שניית העוף, חותך חתיכה, ושם ואוכל. שלא יהיה יחשוב. שלא תחשוב, אני רק לך, אני מתיר וזה אסור. לא, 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 הנה, הרב עצמו אכל. בוא תביא. ראה שהוא מאסס, אמר, תביא את העוף, חתך ממנו איזה חתיכה מהכנף, קרא לאשתו, אמר, שים את זה בתוך החמין. זה היה ביום חמישי בלילה. שים את זה בתוך החמין, אנחנו הולכים לאכול את זה בשבת. זה כשר למהדרין מן המהדרין. יאכלו ענבים ויסבאו. טוב, אחרי שהוא ראה כזה דבר, האברך הזה הלך הביתה בשמחה ובטוב לבב, הביא את העוף לאשתו, והיא שמחה מאוד, הכינה מזה מרק, ושמו את זה בחמין, ברוך השם, שבת שלמה על העוף הזה. והיא היום הגיעה ליל שבת, חוזר מהבית כנסת, מתקרב לביתה, התחיל להריח ריח של שריפה. מתקרב, רואה כל הבית מלא עשן, והבית היא מלא עשן, מה קרה? הפתיליה, אתה יודע מה זה היה? אתה מכיר. אתם זוכרים, אני לא יודע מה זה, אבל היה פתיליה ששם עמד המרק, הפתיליה התלקחה, וכל העסק עלה באש, כל המרק נשרף, הלך. אין אופן. אין, אין. אכלו מאכלי חלב, כמו שבועות, אכלו מאכלי חלב באותו ליל שבת. אמרו, לפחות מחר יש לנו חמין. הגיעו בבוקר, איפה היה החמין? היו שמים אותו במאפייה, איפה שהתנור. נכנסו, טוב, היא הולכת מוקדם הבוקר לשמה, איפה שהתנור, אומר, הסיר שלהם, הערבי שכח להכניס זה לתוך האש. השאיר את זה בחוץ. חוזרת הביתה, בפנים נפולות, אומרת לו, אין לנו לא לילה ולא בוקר, כלום. מה פתאום האברך הזה חשב? וואו, כנראה שזה באמת טריפה, כנראה שהקף החיים צדק, וזה טריפה, ואין הקדוש ברוך הוא מביא את הקלה לצדיקים. אז הוא דאג להציל אותי, דאג להציל אותי, שאני לא אוכל, טרפה. מה הבעיה אבל? שהרב, הרב פולנסקי חתך חתיכה. אוי ואבוי, הכשלתי את הרב פולנסקי באכילת טרפות. מה יהיה? טוב, אולי גם הוא נשרף לו הצ'ונט, אני לא יודע. אולי גם הוא נשרף לו. הלך אליו, רץ אל הרב, הוא נכנס, הוא רואה הרב יושב ליד השולחן, לפניו בני המשפחה, שרים זמירות שבת, והחמין, עונג שבת. אמר לו הרב, אני יכול איזה מילה בצד רגע?
הוא אומר, אני צריך להגיד לו שלא יאכל. אמר לו, הרב, תשמע, אני באתי ואני אספר לרב, אני שאלתי את הקף החיים, והוא אמר לי שאסור, ואחרי זה באתי לרב, הרב הכשיר לי, והנה, אני רואה שמשמיים כנראה שזה טרפה, אז מחילה מהרב שהכשלתי אותו, ואמר לו, הרב, מה אתה חושב? אתה חושב שאותך הצילו ואותי לא הצילו? זה קשר למאדרין מן המאדרין, לא חוזר בי לרגע. אתה שלא סיפרת לי ששאלת רב אחר, והרב הזה יטריף לך, אתה חטפת על הראש, כי אתה לא בסדר שלא סיפרת לי ששאלת מישהו אחר. זה לא ממש איזה תקפה. אתה לא בסדר, כי אתה, היה לך חכם שאסר לך, והלכת לרב אחר. זה לא, אני החלטתי קשר. זה מה שהוא אמר לו. אתה אל תספר לי, הרב הזה אמר ככה, והרב הזה אמר ככה. כל אחד שאלת, קיבלת תשובה זו. אתה לא חייב ללכת לשאול את הרב הזה, אבל אם שאלת כבר מישהו, יש לך בעיה. זה, יש הרבה, הרבה סיפורים יפים. בדיוק עכשיו, כן, היה עכשיו היורצייט שלו. 75 שנה, הוא נפטר בתשנ"ח. הוא נפטר בתשנ"ח. והוא כל מן דאג לעניים, כל החיים הוא דאג לעניים. בשעה שלו, הוא בעצמו לא היה לו כלום. כן, פולנסקי בבית ישראל. טוב. זה בשכונת בית ישראל שם, לא אחת הרחובות. כן. כן, אז... הרב קוק למשל, הרב קוק, הראי"ה קוק, אז היה הרב הראשי לארץ ישראל, הוא סידר לו להיות משגיח כשרות בתחנות קמח של חיפה. הוא היה נוסע לחיפה להשגיח על התחנות קמח לקראת חג הפסח. והוא היה ישן בתחנת קמח, תבינו איזה, אני, היה רב תמיד חכם חשוב, היה צריך לנסוע לחיפה בשביל לקושש כמה, קצת משהו, המצב היה מאוד מאוד קשה. המצב היה מאוד קשה. ואז היה לו, כמו שאמרתי, היה גר בדירת מרתף. אני חושב שעד היום, מי שמכיר את השטיבלך בית ישראל, יש שם בית כנסת ושטיבלך, שטיבלך מאוד רציני, ליד מיר שם. אז הבית שסמוך, שם הוא היה גר למטה, יכול להיות שהבית כבר חידשו אותו, אבל זה היה המקום שהוא היה גר. ואנשים אמרו לו, מה, זה לא כבוד התורה? כשאתה גר בכזה דירה, הוא אמר, זה כבוד התורה. זה כן כבוד התורה, הפוך, כבוד התורה, שאני מראה לכולם, שהעולם הזה לא מעניין אותי. זה מה שהוא אמר. טוב, הלאה, ממשיכים הלאה. אומרת המשנה, כוזמן שמביא ראיה, סותר את הדין. כלומר, עכשיו אנחנו ממשיכים בסדרי הדין. יש פה דין תורה בין שני אנשים. אז כל אחד מציע את הטענות שלו, ואז בית הדין אומרים, טוב, מה אתה יודע להביא ראיות? יש לך ראיה? יש לך איזה מסמכים, עדים, משהו? אנחנו שואלים את הבעלי דינים, נכון? יפה. מה קורה? אדם הגיע לבית הדין, ולא היה לו שטר, אמרו לו, אמרו לו, אין לי, לא יודע, אני לא מוצא, אין לי. כעבור חודש, פתאום, הוא מגיע לבית הדין, אומר, מצאתי שטר. זה קצת מחשיד. מה זה קצת מחשיד? קצת נשמע מוזר. מה? עד עכשיו לא ידעת שיש לך שטר, פתאום נהיה לך שטר, נפל מהשמיים. פתקה נפלה מרקיע, מה? נראה לי שקצת זייבת, אולי זייבת. לא. כל זמן שמביא ראיה, סותר את הדין. אנחנו לא אומרים כזה דבר. הבאת ראיה, גם אם מקודם לא הבאת, קביל. אמר לו, כל ראיות שיש לך, הווה מכאן ועד למד יום, כן? עד 30 יום מצא, בתוך 30 יום, סותר. לאחר 30 יום, אינו סותר. כלומר, אם מראש אמרו לו, תשמע, אנחנו לא נמשיך את המשפט הזה עד אין סוף. יש לך 30 יום, תהפוך את המגירות שלך, תהפוך את הבוידם, תמצא את השטר. מעבר ל-30 יום, די, אנחנו כבר סוגרים את התיק, זהו. אל תבוא אחר כך עם ראיות חדשות. בסדר? האם אמרו לו מראש 30 יום, אז פה יש באמת גבול, הוא לא יכול להביא ראיות אחרי 30 יום. עכשיו, אתם מבינים את זה? אפשר להבין, אפשר לא להבין את זה. כאילו זה תמיד תלוי בי. הרי מקודם אמרת שאם לא אמרו לו את זה, אתה יכול להביא גם ראיות אחרי שנה. למה? כי מבינים שיכול להיות שלא מצאת ופתאום הגיע ונמצא וכאלה. כן, אז השבג אומר, מה יעשה זה שלא מצא בתוך 30 יום, הוא מצא לאחר 30 יום, מה אתה רוצה ממנו? מה זה, תלוי תמיד בו? לפעמים, יש דברים שאדם מוצא בשיח הדת. יפה מאוד. אמר לו אבי עדים, ואמר אין לי עדים. אין לי. עד כך לא מצא.
אמר רבי ראיה, ואמר אין לי ראיה. ולאחר זמן הביא ראיה ומצא עדים, הרי זה אינו כלום. זה משהו אחר. מקודם אמרו לו תביא ראיה, הוא לא הגיב. הוא לא הביא. לא הביא. שואלים נו, יש לך ראיות? לא הביא. אחרי חודש מצא, אחרי חודשיים מצא, אז מה אנחנו אומרים? הכל בסדר. בהתחלה לא, הוא לא מצא את הראיה, ואחרי זה מצא את הראיה. אבל אם כששאלו אותו בבית הדין, תגידי, יש לך הוכחות לשיטתך? אמר, אין לי הוכחות, אין לי שטר. ופתאום הוא מופיע עם שטר, זה כבר מה אומר לך? מנם הזה רמאי. הוא רמאי, מה? הוא זייף. עובדה שבהתחלה הוא אמר, אין לי. איך זה? אין לי, ופתאום יש לי? אמר השבג... או, אמר השבג, מה יעשה זה שלא היה יודע שיש לו עדים, הוא מצא עדים, לא היה יודע שיש לו ראיה. אומר השבג, לא תמיד בן אדם מודע לראיות שיש לו, למשל. היה תאונה, ומחפשים עדים לתאונה. שואלים את הבן אדם, תגיד לי, התאונה, יש לך עדים לתאונה? הוא אמר לו, האמת היא לא, זה היה מאוחר בלילה, אמצע הלילה, לא היה אף אחד שראה את זה. פתאום, אחרי חצי שנה, הוא מגיע עם עדים. אמרו לו, מה, אמרת שאתה לא יודע? הוא אמר, נכון, היה מאוחר מאוד בלילה, חשבתי שאף אחד לא רואה. מתברר שעמד מישהו מאחורי איזה, מהחלון או משהו, וכן ראו את זה. לא ידעתי, חשבתי שאין עדים, מתברר, מה, עדים אני אמור לדעת כל העדים שיש? ראיות. לא יודע, חשבתי שאין לי ראיה, בסוף מתברר שיש לי הוכחה, מה קרה? השבג יותר ככה מרוכח פה. לא יודע. מה, זה שהוא אמר אני אין לי, זה לא אומר שהוא זייף, זה לא חייב להיות. ראה שמתחייב בדין, ואמר, קרבו פלוני ופלוני ויעידוני. או שהוציא ראיה מתחת פונדתו, הרי זה אינו כלום. שימו לב למקרה. מה היה פה? אדם הלך לדין תורה, לא הוציא את הראיות. רק בסוף כשהוא ראה שהכף נוטה לחובתו, פתאום נזכר שיש לו ראיות. מה זה מראה לך? אם באמת הראיות היו אמיתיות, למה הוא לא הביא אותם בהתחלה? מה, לא הביא אותם בהתחלה? אלא מה, אנחנו באמת נוקטים שהוא זייף אותם. רק מה? הוא ניסה בהתחלה להסתדר בלי הרמאות. עדיף, הרי ודאי. להתכנס לרמאויות זה מסוכן, נתפסו אותך. אז בואו אמר, בוא נראה. אם הכף תיתן לטובתי, מה טוב? אז לא צריכים אפילו להביא את ה... לא צריכים להביא את ההוכחות נגד. והיה, ואני אראה שהכף נוטה לרעתי, אז אני אשלוף את הראיות. אז פה כולם מודים, גם רשב"א, גם רבי שמעון בן גמליאל מודה, שאמרו לו, טוב, איך אומרים? לך תעבוד על מישהו אחר. ראינו שאתה הוצאת את זה ברגע האחרון, מה קרה עכשיו? אם יש לך ראיות נורמליות, למה לבאת אותם בהתחלה? מה זה יכול להזיק לך הראיות? אז כנראה שאתה מזייפן, ולא רצית להוציא בהתחלה את הזיופים, עד שראית שקלטה אליך הרעה, ואין לך מה להפסיד כבר. זה מה שרואים פה בגמרא. טוב, אז מה היינו? אם כן, שתי מחלוקות בין רשב"ג לבין תנא קמא. מחלוקת אחת, מה קורה כשבית הדין אומר לו, יש לך 30 יום להגיש את המסמכים, 30 יום. תנא קמא אומר, אם הוא לא הביא אחרי 30 יום, בתוך 30 יום זה כבר בעיה, מאוחר מדי, רשב"ג אומר, מה אתה רוצה? לא היה לו, אחרי זה הביא לו, מה זה עוזר שיימת עליו? אז מה, אין לו. הוא מצא אותם רק יותר מאוחר. זה מחלוקת אחת. מחלוקת שנייה, כאשר אדם אמר אין לי, ואחרי זה פתאום הביא. תנא קמא אומר, אם אמרת אין לי, אז זה לא יכול להיות שפתאום מצאת. כנראה שזייפת ושכרת עדי שקר, כן? במסמכים זה לזייף, בעדים מה זה? שכרת עדי שקר. לעומת זאת רשב"ג אומר, הוא אמר אין לי, כי הוא באמת חשב שאין לו. תיתכן מציאות שאדם בהתחלה חשב שאין לו, ובסוף מתברר שיש לו. כן? עדכונים, יש ראיות חדשות נוספו לתיק. אמר רב ברבונה על החקר רשב"ג, על החקר רבן שמעון בן גמליאל, ש-30 יום זה לא סוף הדרך, ואמר רבא בר אמונה, אין הלכה כדברי חכמים. תגידו לי, יש הבדל? אם אני אומר הלכה כרשב"ג, או שאני אומר אין הלכה כחכמים. יש הבדל בזה לזה? מה אתה אומר על חכמים? מכלל, אתה שומע אין, לא? מה ההבדל? אומרת, מה פשיטה? כיוון דה אמר הלכה כרשב"ג, ממילא ידען, אין הלכה כחכמים? או... אומרת, הגמרא יש הבדל, מה אתה רצית להגיד? אז אולי זה מה שהגמרא אומרת, מיד, מהו דתימה, אני מילה לכתחילה. אבל דיעבד שפיר דמי. זאת אומרת, כשאתה אומר לי, הלכה כרשב"ג, אתה מדבר איתי בצורה חיובית. אבל מי שיעשה כמו חכמים, זה לא אומר שזורקים אותו מכל המדרגות. זה אומר שלכתחילה צריך לעשות כדברי רשב"ג. אבל סוף כל סוף, אי אפשר לזרוק את שיטת חכמים לגניזה. חכמים זה חכמים, רוב. הם רוב. כן? למה לא לפי חכמים?
אז רגע, אני אומר ככה. אם היה אומר לך כחכמים, אז היינו מבינים לבד שמי שעשה כרשבג, זורקים אותו. למה? כי רשבג זה דעת יחיד. אבל כשאתה אומר לי הלכה כרשבג, שהוא דעת יחיד, זה דבר שקצת קשה. כי מה עם הרבים? אז יותר מסתבר להבין שהלכה כרשבג, הכוונה, אפשר ככה, ובדיעבד גם אפשר ככה. כמה שמלן, אין הלכה כחכמים. כשאתה אומר לי בלשון שלילית, אין הלכה כחכמים חד משמעית. זה אומר שהלכה כרבן שמעון בן גמליאל עד הסוף, אפילו לעניין דיעבד. איך זה יכול להיות? כי הכלל הזה שיחיד ורבים הלכה כרבים, יש בו תמיד יוצא דופן. הגמרא הרבה פעמים אומרת, למשל, הלכה, למשל, יש מחלוקת רבים וחכמים, הגמרא אומרת, הלכה כחכמים. הגמרא הרבה פעמים שואלת, פשיטא, יחיד ורבים הלכה כרבים, והגמרא אומרת, מהו דתימא מסתבר תעמי דרבי יהודה. יש כזה מושג שלפעמים, כאשר מסתבר, כן, כאשר, לא אנחנו קובעים מה מסתבר, אבל כאשר חכמי הש"ס, חכמי התלמוד, אומרים, נכון שזה דעת יחיד, אבל היא יותר הגיונית ומנומקת מאשר דעת הרבים, אז לפעמים פוסקים דעת יחיד, הרבה פעמים. הרבה פעמים פוסקים כיחיד ולא כרבים. זה לא כלל ברזל, ממש לא. הלאה. כן. מיחיד ורבים הלכה כרבים כשיש לך ספק, לא כשאתה יודע. או למשל, הוא אמר, כן, הוא אמר את זה גם, כשאדם הולך הביתה. הוא הולך הביתה, מהמכולת הביתה. ואז מלא אנשים אומרים לו, לא, אתה לא גר שם. אתה צריך ללכת הפוך. אז הוא מקשיב להם. הוא אומר, עזבו, אתה בבית המוח. מאות אנשים, אלפי אנשים אומרים לו. אומר, תגיד לי איפה אני גר. נו, בסדר, אני יודע איפה אני גר. אני גר שם, מה? לא, אתה לא מבין. כשאין לך ספק, אתה לא מקשיב לרעשי רקע, כן? עכשיו, דרך אגב, אם אתה כבר מזכיר, באמת יש פה תשובה יותר, יש פה תשובה יותר עמוקה. כשאתה מדבר איתי על הנוצרים, המוסלמים, שהם רוב העולם, שאומרים, מה הם בעצם טוענים? הרי גם הם, גם הם בעצם מתבססים על היהדות. כל מי שלומד ספר הכוזרי, במהדורות הלא מצונזרות, בצנזורה הוציאו שם את הנצרות והאסלאם, אבל במהדורות הלא מצונזרות, הכוזרי, איך זה הולך? הוא בהתחלה שואל, איך זה הולך? הכוזרי חלם בלילה, הוא היה אדם מאוד טוב, עבד עבודה זרה, כי הוא לא ידע משהו אחר. אז הוא חלם בלילה, כוונתך רצויה ומעשיך אינם רצויים. כמה פעמים הוא חלם את הדבר הזה? הוא קם בבוקר, הוא אומר, מה אני אמור לעשות? אני רוצה להתקרב לאמת, וכנראה שמה שאני עושה זה לא נכון, אבל איך אני יודע מה כן האמת? אז הוא התחיל לחפש. הראשון שהוא שאל אותו זה הפילוסוף. הפילוסוף. הפילוסוף אומר לו, תשמע, אם אתה תעשה לפי השכל ולפי לפי הדעת, אז תגיע לשלמות. זה בעצם מה שהוא אומר לו. הוא אומר לו, אין אמת מוחלטת. יש מה שנכון לך, מה שאתה תלך, תפעיל את השכל, ואז תגיע למדרגה גבוהה. ואז הכוזרי אומר, רגע, אבל זה מה שאני עושה כבר עד היום. אמרו לי, מעשיך אינם רצויים. כלומר, שיש איזה מעשה מוגדר, שהוא המעשה הנכון, וכל המעשים האחרים הם לא נכונים. לפי פילוסופים, אין כזה דבר מעשה שהוא נכון. אם אתה הולך לפי השכל שלך, אז מצוין. הוא הולך לפי השכל שלו. אז הוא הלך לנוצרי. נוצרי אמר לו, אני מאמין בלוקי שמיים וארץ, אברהם, יצחק ויעקב. וכל מה שכתוב בתורה, הכל אמת. עד שבדור אחד, האלוהות נכנסה בתוך עובר במעי בתולה, ומאז הכל התהפך, ומי שלא קיבל אותו, אז הוא נדחה. ואף על פי שעם ישראל אומר הנוצרי, עם ישראל הוא באמת עם הם לא כופרים מבחינה היסטורית שעם ישראל, אנחנו צאצאים של בני אברהם, יצחק ויעקב, שהלכו במדבר ואכלו את המן וקיבלו את התורה ויחסו לארץ ישראל וכבשו את הארץ, בית ראשון ובית שני, הכל נכון. הכל נכון, אבל כיוון שלא קיבלנו את אותו האיש, את העובר במי בתולה, לא קיבלנו אותו, אז אנחנו נדחנו ונהיו עם ישראל לא בבשר אלא ברוח. כלומר, אתם עם ישראל בבשר, אבל אנחנו, הנוצרים, אמנם ביולוגית אנחנו לא צאצאים של עם ישראל, אבל כיוון שאנחנו קיבלנו את אותו האיש, אז אנחנו ראויים להיות המשך של עם ישראל ולא אתם. טוב, אז הוא אומר לו, תשמע, זה נשמע לי דבר נורא מוזר להגיד כזה דבר, שהאלוהות נכנסה בתוך עובר במי בתולה וכל מיני כאלה דברים. יש לך הוכחה לזה? איך הוכחה לזה? מה, זה משהו שהיה בפני, זה משהו שהיה בפני ציבור גדול? לא. מתן תורה, הסיפור הולך שראו אותו כל האנשים, זה כל הסיפור, כן? כל האירועים של התנ״ך, של התורה, הם אירועים שנעשו בצורה פומבית.
אבל אתה מספר איזשהו אירוע שהיה, או שהיה או שלא היה, נשמע לי מוזר. אם זה הדבר הגיוני, הייתי עוד יכול לקבל את זה, אבל אתה אומר, זה משהו פנטסטי שנכנס לתוך הרוח, הגשם והשילוש וכל מיני כאלה דברים. ויודע, לא, אני לא התחנכתי על זה, אז זה נשמע לי מוזר. אתה כנראה קיבלת את זה מגיל אפס, אז אתה קונה את הדברים האלה, אני לא קונה את זה. טוב, אז הוא הלך למוסלמי, וגם המוסלמי מתחיל אותו דבר. אנחנו מאמינים באלוקי שמיים וארץ, שברא את העולם בשישה ימים, בשבעה ימים. ועברה המצרים, וכל מה שכתוב בתורה, הכל אמת. ועד שבדור מסוים הגיע הגילוי לאותו מוחמד, והוא נביא שמבטל את כל הנביאים שקדמו אליו. הוא הגרסה האחרונה, המעודכנת ביותר, דור חמש. אין משהו מעבר לזה. אין משהו מעבר לזה. זהו. הוא העדכני ביותר, וזהו, וחייבים לקבל אותו. טוב, אומר לו, מעניין מה שאתה אומר, אנחנו אומרים, זה פחות מוזר מאשר להגיד שעובר, שרוח הקודש נכנסה בתוך עובר ומאה בתולה, אבל, לא, סליחה, לא שנכנסה בתוך עובר, היא נהייתה עובר במאה בתולה, כן? היא פתאום נהייה עובר במאה בתולה. אז הוא אומר לו, אוקיי, ומה הביסוס למה שאתה אומר? הרי מוחמד עשה, כל הדברים שהוא ספר, אף אחד לא ראה את זה. הוא אומר שהמלאך גבריאל הגיע אליו בלילה, נו בסדר. מה הוכחה לזה? הוא אומר, תשמע, ספר הקוראן זה ספר שלא ניתן לחבר אותו אל האדם, אל המשמיים. זה ספר כזה מדהים, גאוני ופנטסטי. עכשיו, אצלם זה הכל הפוך על הפוך, כאילו, את השקר הכי גדול הם יגידו בשם האמת. ידוע שהקוראן הוא ספר בינוני, ממש לא ספר ברמה. אין מה להשוות אותו בכלל מבחינת הספרות, מבחינת הרמה, לא לנביא ישעיהו ולא לירמיהו. כתיבה מאוד מאוד בינונית, מאוד מאוד פשוטה. ועל זה הוא אומר לו, תשמע, זה ספר שמישהו קורא אותו, נופל על הרצפה, מתעלף מרוב הלם על הגאונות שיש שם. טוב. אז הוא אומר לו, כוזרי, תשמע, אני לא יודע לקרוא ערבית, אז אני לא יודע לקרוא את הספר שאתה כל כך מתפעל ממנו. אז אליי זה לא מדבר ההוכחה הזאת, כי אני פשוט לא יודע להתפעל מהספר. אתה מקסימום יכול להקריא לי תרגום של הספר, איך אומרים, לא נפלתי מהכיסא מהתרגום של הספר שסיפרת לי. אז בסוף מה הוא אומר? הוא אומר, אז הכוזרי שאומר לעצמו, רגע, אז מה בעצם יוצא פה? שגם הנוצרים וגם המוסלמים, בסוף הביסוס שלהם זה על התורה, על התורה, שהם אירועים היסטוריים פומביים. אז איך אומרים? אז אני אלך כבר למקור. שלמה באמת הוא לא הלך מלכתחילה למקור, אז הוא מסביר. הוא אמר, ליהודים הוא בכלל לא הלך. הכוזרי בכלל לא הלך לחפש ליהודים, למה? הוא אומר, לרוב שפלותם ומצבם הקשה, כאילו... הם בכלל לא... הוא לא חשב שהם משהו רציני. היו אנשים, מי שמסתכל מבחוץ, אנשים מסכנים, כולם שם דפוקים, הכל שם חיים בצורה מאוד מאוד... כמו צוענים כאלה וזה. הוא לא חשב שיש שם איזה משהו. בסוף הוא מבין... שבסוף אמר לו, גם הנוצרי וגם המוסלמי, את החלק החזק שלהם, הם מתבססים על התורה. והחלק שהם מוסיפים על התורה, זה חלק שלא ניתן להוכיח אותו, והוא מאוד חלש, כי זה אירועים שאין אפילו בדל של הוכחה להם. ואז הוא אמר, אני אלך ליהודי. הוא אמר לי, נו, מה יש לך להגיד? הוא אמר, אני מאמין בהשם שהוציא אותנו ממצרים, ונתן לנו את התורה. ואז הוא אמר לו, ידעתי שלא טוב לדבר עם היהודים. ידעתי לא ללכת אליכם. מה אתה אומר לי? אני מאמין בהשם שהוציא אותנו ממצרים. הייתי צריך להגיד, אני מאמין בהשם שברא שמיים וארץ. מה, זה לא יותר פנטסטי להגיד שהוא ברא שמיים וארץ? מה אתה מדבר איתי על יציאת מצרים? תגיד שהוא ברא את כל הקוסמוס ואת כל הכוכבים ואת כל הימים והנערות והבעלי חיים. מה אתה מדבר איתי על יציאת מצרים? תלך אחורה. אמר, טוב שלא שאלתי את היהודים. ואז החכם מסביר לו, החבר מסביר לו למה הוא אמר על יציאת מצרים. למה הוא לא אמר לבריאת העולם? כי בריאת העולם לא מוכיחה על קשר. יציאת מצרים מוכיח על קשר. אנחנו מדברים שהשם עשה איתנו קשר. לא שהשם הוא גדול ופנטסטי. נו, בסדר, שכוח. מה זה מקדם אותך להאמין שהוא ברא את העולם? נו, בסדר, מה הוא רוצה, אבל מי אמר שיש לו קשר וברית? יציאת מצרים מוכיחה את הברית ואת הקשר. אז אני אומר, כשרבי נתניה ביסיץ, כן, שאתה שואל, אומרים הנוצרים המוסלמים, נו, מה אתם מתעקשים ככה? למה שלא תלכו כמו רוב העולם? כי גם רוב העולם חושב שאנחנו צודקים. גם הנוצרים והמוסלמים, רק הם באים ואומרים שהיה עדכונים, והיה הוספות, והיה שינויים. אני לא יודע, אתה יכול להוכיח שהיה שינוי. מבחינתי, בשביל לשנות את מתן תורה, אתה צריך מעמד לפחות באותו רמה של מתן תורה, שהוא נעשה בפני עם שלם. אתה לא יכול לבוא ולהגיד,
על התורה ניתנה בפני עם שלם. והשינויים נעשו בחשקת לילה בתוך איזה חלום של מישהו. זה לא עובד ככה. זה לא הגיוני. אי אפשר. אז ממילא, אני אומר, גם הטענה הזאת של הלכת אחר הרוב היא גם טענה שלא, היא לא שייכת. מה זה נקרא הרוב? גם הרוב מודה שאנחנו צודקים. מה הרוב טוען? יש לו איזה טענה ניצחת? אז במשך שנים באמת, אחת הטענות הניצחות של הנוצרים, שצריך להבין, אבותינו עמדו בפני, לא רק בפני דיכוי פיזי, לא נתנו להם לחיות, לא נתנו להם לעבוד, לא נתנו להם אוכל, לא נתנו, הרגו בהם, לא רק זה. כל הזמן הייתה השפלה. הנה, אתם רואים שאתם רואים שאתם לא העם הנבחר? הנה, תראו איך אתם חיים. תראו. מה? זאת אומרת, גם מבחינה מורלית, כל הזמן להיות יהודי זה היה לא פשוט. כאילו, מה יש לך לענות? מה יש לך לענות? ואחד הטענות החזקות ביותר, זה שעם ישראל יצא מארץ ישראל והוא לא יחזור. זה אחת הטענות החזקות של אבות הכנסייה לפני 800-900 אלף שנה, זו אחת מהטענות המרכזיות. הנה, אתם רואים שהקדוש ברוך הוא עזב את עם ישראל והחליף אותם אחר בנצרות? הנה, אתה רואה. הם גלו מהארץ ולא חוזרים. חוזרים. כמה שנים כבר אפשר? הנה, זהו, גמרנו. אתם נשכחתם כמת מלב, זהו, גמרנו. השם עזב אתכם, הוא החליף אתכם. אתה יודע מה זה, איזה כוח סתם, אני חושב על אבותינו ואמותינו, מה זה הדבר הזה, איך אפשר לעמוד עוד שנה ועוד 100 שנה ועוד 100 שנה מול הטענה הזאת, ואין לך מה לענות. אתה אומר, ותחזינה עינינו בשולחן לציון. נו, ההוא השכן צורק עליך, נו, גם אמרת את זה לפני 200 שנה, לפני 300 שנה, 400 שנה וזה לא קרה. מה יש לך להגיד, הנה אתה רואה, נו, מה? איזה כוח, איזה עקשנות, אני באמת. ואז כשכעם ישראל חזר לארץ ישראל בדורות האחרונים, הכנסייה הייתה במבוכה גדולה. כמובן, בסוף אפשר להסתדר עם הכל, אבל... נו, מה תגידו עכשיו? אחת הטענות החזקות, שעם ישראל לא יחזור לעולם לארץ ישראל. הנה, עם ישראל חזר לארץ ישראל, מפריח את השממה, כן? אז... קיבוץ גלויות, בצורה שאין אח ורע. אין לזה אח ורע בהיסטוריה. לא היה מעולם, עדיין לא הכל, יש עוד דברים שצריכים להתקיים. לא היה מעולם עם שגלה מהארץ שלו, וחזר. היו הרבה עמים שגלו. אין, אף פעם זה לא חוזר. ועוד 2000 שנה, איך אפשר כזה דבר? אין כזה, אין איזה דוגמה בכלל בהיסטוריה. אין לזה אח ורע, אין לזה אח ורע. שעם אחרי כל כך הרבה שנים, חזר לארץ ישראל, 3 פעמים. הוא יצא וחזר. יצא ועוד פעם חזר. זה משהו לא נתפס, מה זה הדבר הזה? אין אף איטלקי שחושב לחזור לאיטליה אחרי שהוא בארצות הברית 100 שנה. מה? אין כאלה דברים, די, גמרנו. הוא מתערה, נהיה חלק מהזה, לא יכול להם כל מה לחזור, אין כאלה דברים. אז כמו שאמרתי, הדבר הזה של ושב השם את שבותך וקיבצך מכל העמים, זה אחת המכות החזקות של הנצרות. ולכן, אצל האבנגליסטים זה שונה. האבנגליסטים, שזה הנצרות של אמריקה, של טראמפ וכל האלו, הם כאילו הפוך. חזרת עם ישראל לארץ ישראל, זה חלק מהחזון המשיחי שלהם. כן, שצריכים שעם ישראל יחזור, ולא משנה, ואז פתאום הוא יבוא עוד פעם, וכולם... כן. אבל הקתולים שבעצם, הכמורה המסורתית, שהם בעצם בנויים על זה שעם ישראל לא יחזור יותר, זהו, נגמר הסיפור, הם היו בבעיה רצינית. באמת, הם הרבה יותר חלשים היום. הכוזרי, תראה, הכוזרי, מי כתב את הספר הכוזרי? זה רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי, גדול המשוררי ישראל. רבי יהודה הלוי. 900 שנה. 900 אלף שנה. הוא היה מחותן של אבן עזרא. הוא היה מחותן עם אבן עזרא. היה בתקופת רש"י בערך, קצת אחרי רש"י. אז גם בזמן הרמב״ם. קצת לפני הרמב״ם. לפני הרמב״ם. לפני. קצת לפני. והוא היה, כמו שאמרתי, הוא היה מחותן של אבן עזרא. אבן עזרא בפירושו לתורה מביא, שאל אותי מחותני רבי יהודה הלוי. כן. הוא שאל אותו שאלה, הוא מביא אותו דרך אגב, איזה שאלה הוא שאל אותו? למה כתוב אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא כתוב אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים וארץ? אותה שאלה שמופיעה בכוזרי, שהוא שם אותו בפי הכוזרי, זה מאוד מעניין. זה מופיע במקביל, זה אחד הדברים מעניינים. שהוא גם, כולם ידעו שזו קושייה גדולה של רבי יהודה הלוי שהוא בנה על זה. ורבי יהודה הלוי היה בספרד, בתקופת יהדות ספרד, הרבה לפני הגירוש. כן, אבל זה היה מצב מאוד קשה, כי היה שם מלחמות
של הנוצרים והמוסלמים שם, היה מלחמה על מוואחדים והאלה והאלה והקטלוניה, והיה שם מלחמות רבות, ותמיד שיש מלחמה, היהודים סובלים. ויש לו ממש שירים שלמים שהוא כותב על הצרות של היהודים שם בספרד, והוא קם ורצה לעלות לארץ ישראל. יש גם שירים שהוא כתב מהספינה. עכשיו, יש אגדה שאומרת שהוא הגיע לירושלים, הוא השתחווה, ואז בא איזה פרש ערבי ורמס אותו והרג אותו. ככה יש אגדה. אבל החוקרים אומרים שזה אין איזה... זה אגדה מאוד יפה, מאוד ככה מרגשת, אבל זה לא, זה כנראה לא היה אמיתי. הוא כנראה נסע מספרד למצרים, וממצרים הוא נסע לארץ ישראל, לא בטוח אם הוא הגיע לארץ. יכול להיות שהוא לא הספיק להגיע לארץ. לא. וזה סיפור מאוד מרגש, הסיפור של הערגה של רבי יהודה הלוי. אני במערב, וליבי במזרח, ואני בסוף מערב. הוא כל הזמן... כן, הקינה הכי מרגשת שרבי יהודה הלוי שאומרים אותה בתשעה באב. הספרדים מה אומרים אותה? אשכנזים אומרים אותה. ציון עלות תשאלי לי, שלום אסירייך. זה קינה מרכזית שיש לנו, כמה הוא התגעגע לארץ ישראל. האם הוא הצליח בסוף להגיע או לא? ויכוח בין החוקרים. לא משנה. והוא כתב ספר, שהספר מספר על ויכוח בין מלך כוזר לבין החבר הזה. עכשיו, מי זה מלך כוזר? זה ממלכה ששכנה באזור ארמניה. שלפי ההגדה, המלך הכוזר התגייר עם כל הממלכה שלו. והיו כמה מאות שנים שהייתה ממלכה של יהודים גרים, שם בכוזר, והיה מלחמות, סיפורים שלמים. כמה הרקע ההיסטוריה מבוסס או לא, גם זה ויכוח. ויכוח אם זה כן היה או לא היה. זאת אומרת, האם הספר הכוזרי באמת מספר על משהו אמיתי, או שהוא כאילו המציא את זה בשביל הוויכוח. זאת אומרת, הוא רצה ל... זה היה מקובל, כאילו אתה... מספר על ויכוח שמישהו אחר, הוא לא יגיד, אני התווכחתי עם מישהו, אז כאילו, אז הוא תולה את הוויכוח בין החבר לכוזרי, אבל זה לא משנה, זה לא רלוונטי לעניין. השם, כן, הספר הכוזרי נכתב בערבית, והשם המקורי של הספר, בכל אופן, לפי חלק מהגרסאות, זה הגנת הדת המושפלת מפני התקפות, משהו כזה, זה היה הכינוי של הספר. זה באמת ספר מאוד מאוד מיוחד, שנותן באמת גב מאוד חזק לאמונה, ליהדות, ו... מאוד כדאי ללמוד אותו. לא כל הספר הוא קל, חלק מהספר הוא קשה, אבל לפחות מאמר ראשון, מאמר שני, זה כדאי ללמוד את זה ולקבל באמת את הרקע הנכון על האמונה שלנו. בכל אופן, כן, זה, הזכרנו את זה ביחס לנושא של אחרי רבים להטות. נכון. נכון. אם אתה רואה את הכוח הזה ככה, אז זה רעייה שהוא גם אחד של העולם. נכון. נכון, אבל זה באמת, אחד, במסר, אפשר להגיד שהמסר המרכזי של ספר הכוזרי, זה בעצם הוא אומר, יש את העניין האלוקי, שהוא מתחבר לבני אדם. וזה המסר של היהדות, שיש פה איזה משהו אלוקי שלוקח בני אדם ואומר, אני איתכם עושה ברית. ולכן, כשאנחנו מדברים על האמונה, האמונה שלנו לא מתבססת על בריאת העולם. כי שם אתה לא רואה את החיבור בין העניין האלוקי ובין... אתה לא רואה שמישהו נתן לך תפקיד, כן? מבריאת העולם אתה רואה אמונה. מה האמונה? אמונה שיש בורא לעולם, בסדר. אבל איפה אתה רואה שמישהו נתן לך תפקיד ושקראת איתך ברית? זה אתה לא רואה מבריאת העולם. אנחנו רואים את זה גם בתפילה. אם אתה היית, באמת, בראש של גוי, ברוך אתה השם, אני הייתי אומר, אלוקי העולם, אלוקי הכוכבים, אלוקי המזלות, אלוקי הימים והנערות, אלוקי מעמקי האוקיינוס, אלוקי הערים הרמים, אלוקי הקרח והשלג ואוצרות ברד. זה היה הרבה יותר עוצמתי, לא? אבל זה סוף. The master of the universe. אדון העולם. זה נשמע הרבה יותר עוצמתי. אתה מדבר איתי על שלושה בני האדם שחיו לפני 3,000 ומשהו שנה. אחד קראו לו אברהם, לבן שלו קראו יצחק, קראו יעקב, היו אנשים... אנשים, בני אדם, שחיו 100 ומשהו שנים, ואתה, אני רוצה לשבח את בורא העולם, אז מה אני אומר? אתה האלוקים שלהם. כן? מה, איפה פה הגדולה והגבורה והתפארת? לכאורה היה הרבה יותר עוצמתי להגיד שהשם ברא את העולם, את האין סוף, איזה כוכבים, באמת, פלא פלאים. זה הרבה יותר מסעיר לכאורה מאשר, אז אני אומר, בראש של גוי, אז באמת אין הכי נעמי, בראש של גוי, אם גוי היה כותב את התפילה, הוא היה כותב... מין דברים מאוד עוצמתיים. אבל המטרה שלנו בתפילה זה לא להגיד שהקדוש ברוך הוא סתם גדול. זה לא מקדם אותך לשום מקום.
נו, מה זה עוזר לך לדעת שהקדוש ברוך הוא גדול? אם הוא לא מתקשר איתך, זה לא עוזר לך שהוא גדול. אם עזב אלוקים את הארץ, אז מה עוזר לי לדעת שהוא גדול? מה זה, מה, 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 מה אני לוקח מזה לתפילה? נו, בסדר, הוא גדול, אבל מה זה קשור אליי? מה יש לי מזה? לכן עיקר התפילה זה אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, שהם אבות שלנו ויש לנו קשר איתו. זה עיקר העניין. לא סתם לשבח אותו, כן? כשאנחנו משבחים את השם, אנחנו לא באים לשבח אותו כמה שאתה גדול ונפלא ואדיר. אנחנו משבחים אותו בהקשר של הקשר, בהקשר לזה שאתה גדול ואתה גם החלטת להיות קשור איתנו. פעם מישהו שאל באמת, רבי שמשון פינקוס, איזה מין גדולה, הוא שאל אותו את זה ככה, איזה גדולה זה שאתה משבח את הקדוש ברוך הוא שהוא אלוקים של בשר ודם? מה? בסוף מה אתה אומר? אתה משבח אותו שמה? שהוא אלוקי בשר ודם. איזה גדול, איזה כבוד זה? ואמר לו, תגיד לי, אם היית אומר, אלוקי הבריאה, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה כן היה שבח לקדוש ברוך הוא? אלוקי העולם, העולמות? אמר לו השואל, כן, אם הייתי אלוקי העולם, זה שבח לקדוש ברוך הוא. אבל אתה אומר לי, אלוקי בשר ודם, אברהם, זה מישהו אחד, שהיה לו ידיים, רגליים, כאילו, מה פה הגדולה של הקדוש ברוך הוא בזה שאתה אלוקים שבשר ודם? זאת אומרת, אני אתן לך משל. אתה יודע, יש לך כזה הנגר של מטוסים. מין מבנה ענק, מאוד מאוד גדול, ששם בפנים יש מטוס, יש מטוסים, מחסנים מטוסים. כמה עולה המבנה הזה? מבנה מאוד גדול, בנוי ככה, כמה עולה? לא יודע, נגיד, 2 מיליון. בפנים, בתוך ההנגר הענק הזה, יש לך מטוס. איך לא יודע, 12 מטר מצד לצד, 15 מטר מצד לצד, והמטוס הזה, קטן כזה בפנים, כמה עולה המטוס הזה? כמה מיליארד יכול להיות? המטוסים הזה עולה מיליארד. איך זה יכול להיות? כזה מבנה ענק! עולה לך 2 מיליון, 0.5 מיליון, וכזה מטוס קטנצ'יק, עולה לך פי 1,000. מה ההיגיון? מה התשובה? שעם המטוס הקטן הזה, אתה יכול להגיע אותו לשמיים. אז אומר אברהם, יצחק ויעקב, נכון שהעולם נשמע הרבה יותר גדול, אבל אברהם אמר מילה אחת והגיע למעלה, הגיע עד למעלה. הנגיעה של אברהם הייתה במקום הרבה יותר גבוה מכל העולמות שאתה מתפעל מהם, מכל המרחבים האינסופיים. אברהם בסוף זה המטוס הקטן שיש לו את המערכות האלו שמגיעות, המשוכנות שמגיעות הרבה הרבה יותר גבוה מכל כאילו הגודל הזה. אנחנו לא מתפעלים מהגודל, אנחנו מתפעלים מהאיכות. מבחינה זאת, אז זה מה שאנוכי השם לוקח אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה עיקר העניין, לא שבראת השמיים וארץ, זה המסר של רבי יהודה הלוי שהגענו לדבר עליו היום. יישר כוח. שבוע טוב.